כשם עם ישראל היה במצב קשה לפני מלחמת ששת הימים. היינו חרדים, היינו פוחדים. התאספו עם ישראל בבתי כנסיות, בתי מדרשות, והתאחדו כל כלל עם ישראל. וכשנאצר היה אומר דברים, היה מזעזע אותנו, והיינו פוחדים וחוששים. והקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסי ונפלאות. ניסי ונפלאות. בימים ההם, בזמן הזה, הלכו וכבשו וכבשו, והכיבוש היה במקום מסוים, במלחמה, במקום אחר, ברחו. בחברון הניפו דגלים לבנים וכבשו את המקום. זכות אבות, זכות רחל אמנו, זכות התפילות, זכות שעם ישראל היה חרד. אז באותה תקופה כולם היו מאוחדים, כולם היו מלוכדים, כולם היו כואבים, כולם היו דואבים. הקדוש ברוך הוא שמע את התפילה של עם ישראל וגאל אותנו. והגאולה הזאת שהייתה באותה תקופה, הכיבוש מלחמת ששת הימים, זה היה נס, ניסי, זה לא היה סם. כל אנשי הצבא בזמנו אמרו ניסים. כשהייתה מלחמה לפני מספר שנים וזרקו עלינו סקדים, כולנו פחדנו, כולנו נכנסנו בחדרים אטומים, אבל על שיחה נאה צריכים לשבח. היה ראש הממשלה רבין, היה באמריקה יחד עם כבוד הרב הראשי לחיפה, הרב שרשוב הכהן, עומד ראש רבין ואומר, דעו לכם, במלחמה הזאת של הסקאדי אני חששתי ופחדתי, רק נס מהשמיים עזר לנו. כשמאמינים בניסים מהשמיים, אז הקדוש ברוך הוא עוזר, הקדוש ברוך הוא מסייע.